מה המטרה? מה מטרת ההתמחות? וכשאנחנו שואלים את השאלה הזאת, אנחנו צריכים לשאול אותה גם בראי מה החוזה שלנו עם החברה, המטופלים, המטופלות, ומה המחויבות שלנו לקהילה, מה המחויבות שלנו למקצוע, מה המחויבות שלנו ל-well-being של החברה, של המטופלים ושל עצמנו כרופאים. ובעצם בתהליך שאנחנו עשינו באיגוד הגניקולוגי, הלכנו ושאלנו גם את המומחים וגם את המתמחים, איך הם רואים את ההתמחות כפי שהיא היום. והתשובות שהגיעו שיקפו לנו פערים גדולים. ראשית, הגדרת המטרה של ההתמחות הייתה להכשיר רופאים עצמאיים. בעצם הייתה מאוד מצומצמת רק לכישורים הקליניים של הרופאים. והמטרה הייתה להשיג עצמאות בכישורים הקליניים. בעצם כששאלנו את המומחים ואת המתמחים האם המטרה הזאת מושגת, אז גילינו שיש הרבה מאוד, אפילו מומחיות, מיומנויות קליניות, שלא מושגת בהן עצמאות. זאת אומרת, ההתמחות לא משיגה את המטרה שלה. וזה הביא אותנו לשאול, רגע, אבל בעצם מה בכלל מטרת ההתמחות? האם מטרת ההתמחות היא רק להיות קלינאים טובים? והלכנו ובדקנו עם איגודים אחרים בעולם וגילינו שהרבה לפנינו אנשים חשבו, איגודים רבים בעולם חשבו על, על דמות הרופא הראוי. מי זה דמות הרופא הראוי? מה אנחנו מצפים מהרופא? אנחנו מצפים ממנו לא רק ליכולות קליניות טובות, זה הבסיס, זה ברור. רופא צריך לקחת אנמנזה, לעשות בדיקה רפואית, לעשות את המיומנויות הכירורגיות והמנואליות שנדרשות ממנו, וזה לא מספיק. הרופא צריך להיות הרבה מיומנויות אחרות שכוללות מיומנויות תקשורת וסקרנות וחקרנות אקדמית ומיומנויות של שיתוף פעולה בצוות ומיומנויות של קידום בריאות וגישה לקהילה וגם יכולות פרופסיונליות. ובעצם אנחנו מדברים על יכולות פרופסיונליות, אנחנו מדברים על תכונות אישיותיות והתנהגותיות שהן בבסיס של האישיות של הרופא. חמלה, ענווה, יושרה, אתיקה, מחויבות להתפתח לאורך כל לאורך כל המקצוע, לכל השנים שלנו במקצוע. ובעצם הרבה איגודים הגדירו את זה כבסיס לחוזה שיש לנו במקצוע הרפואה עם החברה. אני חושבת שאנחנו עוסקים במקצוע שהוא בלב האינטימיות. האינטימיות הפיזית, שהיא בעצם מצריכה המון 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 כבוד לאינטימיות במפגש בין הרופא, רופאה, למטופלת, וגם למטופל, גם בפנימית וגם בילדים. המפגש הזה, אנחנו חייבים להחזיר אליו ולהנכיח בו את את החלקים האנושיים של המטופלים ושל הרופאים. ופעם שהערכים האנושיים האלה ייפגשו ויראו אחד את השני, אנחנו נהיה במקום הרבה יותר טוב.